אני רוצה לומר לכם משהו לגבי מה שעכשיו דיברנו עליו, לגבי הזכירה שאתה אומר. תראו כמה נהיינו כפויי טובה, תראו כמה נהיינו אנשים שאסור לעשות טעות. קודם אמרת, איתה מה? נכון, כולם טועים. אתה לא טועה? אני לא טועה? יש פה אחד שלא טעה? אבל רק תראה מה כותב רבי יחיאל אייזיק מקומרנה על דור שבא בו משיח. אומר שאין מקום לטעויות בעקבתה דמשך. בדור שבא בו משיח אין מקום לטעויות. אם טעית פעם אחת יגמרו אותך. פעם אם טעית חטא גדול ועזבת, מודה ועוזב ירוחם. אם אתה מודה בטעות שלך, עליך יקרא כל העם. יהודים אנחנו על שם יהודה שהודה עזב. זהו, אבל הוא הודה, על מה הוא הודה? על חטא שהוא, על טעות שהוא עשה. ושימו לב, לפני כמה ימים הייתה הופעה של עומר אדם. ואני לא מדבר על עומר אדם, איני מכיר אותו. אני כל מי שיודע את דעתי על הופעות, כולם יודעים פה את דעתי על אירועים מעורבים, כולם יודעים מה דעתי על מחטיאי הרבים שהם רוצחים נפשות בישראל, הורגים אנשים בישראל ברוחניות, יש אחרים בגשמיות. אבל אני לא מדבר על עומר אדם, אני לא מדבר על ההופעה, אני מדבר על משהו שהכי הציק לי בדבר הזה. אני מכל דבר לומד מוסר בחיים. מה למדתי מזה? אני רוצה להגיד לכם, שלחו לי סרטון של אנשים, מלא סרטונים, מהפייסבוק, מהאינסטגרם, מהטיק טוק, מהיוטיוב, מאיפה שאתם רוצים. ואתם יודעים, לא, כל אחד יכול להביא את דעתו, הוא לא בסדר, הוא כן בסדר, הגזים, לא התנהג יפה, קיצר, גזל, לא יודע, כל רע שתגידו על מה שקרה, דעתכם, לא אומר לכם צודקים, לא צודקים, זה לא האישו, זה לא הנקודה. אתם יודעים מה הנקודה שהרגיזה אותי? אבל זה מה הנקודה שהפריעה לי בתור יהודי? זה שהיו שם אנשים, בערך 30 שמעתי, שכולם העידו, אני מעריצה אותו, אני מעריץ אותו, אני עוקב אחריו, אני מת עליו. כמה הייתי אצלו, כמה הוא שימח אותי, הוא היה אצלי, הוא בא עליי, עשינו, היינו, דיברנו, שמענו, הנה, 10 שנים אנשים נהנו ממך. 10 שנים שימחת, כביכול, אני מדבר עכשיו על מה שזה נראה, לא לפי התורה, בסדר? 10 שנים היית, 10 שנים הופעת, 10 שנים שימחת, לא משנה כמה. יש לך מעריצים, היו איתך, היו שם, לא משנה מה. פעם אחת שאתה איחרת, פעם אחת שלא דפקת הופעה כמו שאתה רגיל, פעם אחת שנפלת, פעם אחת שעשית פלטה, פעם אחת שלא נתת 100%, 50, 40, אתה יודע מה? 10. פעם אחת שלא דרשת שדרשת, שלא שרת שעה וחצי שעתיים ורק חצי, פעם אחת שלא נפרדת באחרת אל הלילה טוב, אוהב אתכם וביי. פעם אחת! על פעם אחת ביזו אותו, טבעו אותו, גמרו אותו, הכפישו אותו, רשמו עליו, הקליטו, הרסו אותו! על פעם אחת! ואני אומר, איפה כל השנים לפני? איפה כל הטובות לפני? על זה אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, בדור שבא בו משיח, איך יודעים שזה הדור של המשיח? אסור לטעות! טעות אחת יגמרו אותך! פעם אחת לא יאכלת את הגמור, פעם אחת לא נתת, רצחו אותך, פעם אחת קיצרת, שברו אותך.